פודקאסט ריאל מדריד, פרק 112, הבוקר שאחרי הטקו אחת בדרבי של בירת ספרד, טקו שהגיע לאחר ניצחון באמצע השבוע על הלווס, שני משחקים שממשיכים את הרצף הבלתי נתפס של הבלנקוס, שעומד כעת על 40 משחקי ליגה ללא הפסד, רק שלושה מהשיא ההיסטורי של ברצלונה. בדרבי, כמו בדרבי, הרבה אירועים, לצערנו אולי המרכזי שבהם לא קשור לכדורגל, נדבר גם על עצירת המשחק כמובן, וגם על מה שקיבלנו בשלוש המחציות, או שלושת השלישים אם תרצו שהיו לנו במשחק הזה. איתכם באוזניים אורי רייך, רז זמיר וחמי אלמוג, אלן חברים. אלן, אלן. שלום, שלום. חמי, אם יורשה לי לחשוף, לא שאלתי, אבל בכל זאת, לפני המשחק כתבת לי שאתה חותם על טקו, ולא היית עוד רעל היחיד שחש ככה. בסוף זה נגמר בטקו, אבל זה טקו שמרגיש קצת כמו פספוס, לא? כן. אי אפשר להגיד משהו אחר כשאתה מקבל גול בדקות האחרונות. ולפי איך שהתפתח המשחק, למה בכלל מראש לחתום על טקו? אני חושב, לא, זה לא עניין של לחתום, זה עניין של... זאת תהיה תוצאה טובה. זה עניין של, כן, זה מגרש חוץ קשה, הכי קשה עבור ריאל, כי זה משחק, יש גם את המשחקים כמובן מול ברצלונה, אבל ברצלונה זה יותר הולך למקום המקצועי, ופה יש אמוציות, וזה הופך את המשחק למשהו אחר, וקשה יותר, עם אלמנטים אחרים שצריך להתמודד איתם, וראינו שאתמול חלק מהשחקנים לא התמודדו איתם כמו שצריך, ואני חושב שכן, אתה יודע, יש את הלפני המשחק, יש את האחרי המשחק, אני חושב שריאל מדריד שיחקה טוב אתמול, אומרים מחצית ראשונה, ביטלו אחד את השני וזה, אני חושב שריאל, צריך לזכור, אתלטיקו עריכה את המשחק הזה, צריך להתייחס גם לאתלטיקו, אתלטיקו עריכה את המשחק הזה, אתלטיקו עשתה רכש נהדר בקיץ, אתלטיקו מבחינתי הייתה אתמול אכזבה מאוד מאוד גדולה, ציפיתי ממנה להרבה יותר, אני חושב שריאל בדרכה שלטה במשחק הזה, גם כשאתה אוף דה בול, יש דרך לשלוט במשחק, וריאל שלטה בו במחצית הראשונה, גם אם לא הגיע למצבים ולא, אבל ריאל כפתה את המשחק, היא באה עם איזושהי תוכנית משחק סדורה, סטייל, איזה משחק נוקאוט בצ'אמפיונס, פונקציונלי מאוד, אני בא, קרלו בא, אנחנו נמשלוח את המשחק כמה שיותר גבוה, כי אתלטיקו גם שיחקה ביום חמישי, אז יש פה גם אלמנט של עייפות שלהם באזור הדקות ה-60, וראינו את זה במחצית השנייה, כמו שאומרים, ואז נעצר המשחק, וכשנעצר המשחק, מבחינתי נגמר המשחק, ואחרי 20 דקות התחיל משחק אחר, נדבר אחר כך על, על הסיפור הזה, אבל מבחינתי בדקה שיצאו להפסקה הזאת, המשחק הסתיים, המומנטום היה עם ריאל, אני מעריך די בוודאות שהיא הייתה עושה גם את השני, והם היו קרובים גם לשני, ובסדר, אבל זה, אתה יודע, זה... זה עניינים של דרבי, כן. צריך להגיד. כן. רוב האירועים המשמעותיים קרו באמת במחצית השנייה, אבל היה גם רז חצי ראשון, אנשלוטי בעצם בהיעדר אמבפה עלה עם המערך של העונה שעברה, מה שנקרא, לא היה אלום ששיחק מול אתלטיקו בהפסד האחרון במטרופוליטנו, אלא יותר ה-4-2-2-2 הזה. היו כאלה שאוהדי ריאל שאמרו לפני, למה לא לעלות עם אנדריק במקום אמבפה, להמשיך עם ה-4-3-3, קרלו הלך עם סגנון אולי קצת יותר שמרני, ולמרות שהיה מצב אחד של חוליאן, היה ככה עוד מצב של בלינגה, מצב של ולוורדה, בעיקר מחוץ לרחבה, קיבלנו עוד מחצית ראשונה במשחק של ריאל בלי שערים. חמי נגע בזה בהתחלה בדברים שלו, אם אתה מסתכל על הקבוצה האחרונה שניצחה את ריאל מדריד, אתה הולך 67 משחקים לאחור, כדי למצוא מישהי שהיא לא אתלטיקו. לריאל יש שני הפסדים ב-67 משחקים אחרונים, שניהם לאתלטיקו, אחד בליגה, אחד בגביע. זה נתון חריג, זה נתון משוגע, ולכן הגישה של אנשלוטי, לדעתי, חמי אמר את זה נכון, הייתה לבוא טיפה אחרת, לבוא כמו למשחק נוקאוט, לשלוט בעניינים, להחטיף את הקצב ולגמור את זה כמו שהוא אוהב, אתה יודע, במאני טיים. אני מסכים מאוד שאם המשחק הזה לא נעצר, אז ריאל עושה את השני, היה שם פתאום פתח להרבה מעברים, וויני היה טרי, ורודריגו הרגיש טרי, ואני מסכים שזה יכול ללכת לכיוונים של ריאל מדריד, זו הייתה התחושה בכל אופן לי בזמן השידור, אבל אם ניגע במחצית הראשונה, היא הייתה מאוד קשה לצפייה, היה מאוד לא נעים לראות הכדור כל הזמן כזה, הולך לרוחב המגרש, קדימה כזה, אין באמת קדימה, לא באמת מגיעים לאזור הרחבה, זה היה מאוד מתיש כזה, אבל כן אפשר היה לראות שריאל מדריד מאוד יודעת מה היא רוצה לעשות, סימאון בניגוד ללא מעט משחקים שאנחנו משדרים אותו, לא התפתה ללחוץ גבוה, ולכן בעצם קיבלת משחק שבו הכדור עומד באמצע המגרש,
ואין את השטחים שריאל אוהבת. כן, וגם ראית שם מה שעומדים אחד על אחד, היה שמירה אישית של שני הקבוצות, באמת לא היה שום נתיב מסירה, המסירה היחידה שלך היא אחורה, ולכן זה היה קצת לא נעים, כן היה ברור שבחצי השני דברים ייפתחו, כי אתה רוצה להכריע את המשחק הזה, אז אני חושב שבבחינה הזו של איך שחק אנצ'לוטי, בעיני הוא כן שיחק נכון, אני לא מתחבר למי שם ביקש את הנדריק, ואנחנו בטח ניגע בהנדריק בהמשך. תמיד יש בסוף, בדקות האחרונות אנחנו תמיד כמו אנצ'לוטי נותנים את הבמה להנדריק. אני חושב שהנדריק אתמול גם בארבע דקות שהוא שיחק הוכיח שהוא לא צריך לפתוח בריאל מדריד עדיין, ואני כן חושב שצריך למצוא מקום לשחקנים הכי טובים על הדשא, וכרגע הוא לא שם, ואני תמיד יעדיף את מודריץ' כזה בהרכב על חשבון הנדריק, גם אם זה אומר שאני לא אוהב את המערך, אני תמיד יעדיף את מודריץ', ואתמול היה נפלא בעיניי. ואם יש משהו שאני יכול להגיד על ריאל מדריד שהוא טיפה לא, שאני פחות כאילו התחברתי אליו ופחות אהבתי את היכולת, אז בקטע התקפי, התרומה התקפית, קרבחל הוא פנטסטי, צד שמאל אין לך כלום, זה כאילו רק ויניסיוס. ופה זה פספוס, אבל אין להם באמת משהו אחר, גם פרן גרסיה, אני לא חושב שהוא ייתן יותר ממנדי, שם יש שם איזשהו עמדה שצריך לתקן עתידית. טוב, בוא נדבר, נעבור למחצית השנייה, כי המחצית הראשונה באמת לא שפעה באירועים, והאירוע אולי המרכזי, האיום הראשון עוד לפני, השער היה של ריאל מדריד, קודם כל נגיד, צ'ולו בהפסקה כבר מוציא את מולינה, מכניס את קוקל הקישור, מזיז את יורנטה, הצידה עשה שינויים, עוד נדבר. אגב, לא הבנתי למה הוא לא פתח ככה, אם אתה כבר כאילו נוגעים באתלטיקו, אמרת, יחזבה אותך. זה היה מפתיע, קוקה ששיחק עם עד הכי הרבה דקות ביחד עם יורנטה עד למשחק הזה, אולי בגלל העומס של המשחקים והרגליים העייפות של קוקה, זאת אולי יכולה להיות הסיבה, זה גם לא היה בדיוק המערך שחשבנו שהוא יעלה איתו, חשבנו שיורנטה יהיה בצד ואז יורנטה היה באמצע, שזה גם היה הגיוני, אבל זה שלח את חוליאן הצידה. אז לפני המשחק אני עברתי על כל הרכבים המשוערים וכולם ציפו לסמואל לינו בשמאל, ליורנטה בימין, לקישור מעובה עם גריזמן וחוליאן אלוורס בחוד, שזה בעיניי הדבר הכי נכון עבור אתלטיקו כרגע, אלו השחקנים הכי טובים שלה. סורלוט לא מתחבר לקבוצה, אתה רואה את זה, זה צועק מהמחזור הראשון, הוא לא מחובר שם. גם לא מחובר לעצמו כל כך. לא, הוא לא מחובר. הוא מתחברים לו שנה שעברה לא קורה. אתה רואה שהוא בתקופה לא טובה. לשים אותו בהרכב, לא הבנתי למה, זה היה קל לרודיגר ממש כאילו, הוא ממש לא התאמץ בכלל מול סורלוט. ויורנטה בעיניי היה נפלא באמצע, אבל כאילו יש לך גם את קוקה, זה לא שהבחירה הבאה היא לא טובה. ומולינה לא עשה כלום, אז אני כן מבין את החילוף, לא מבין למה הוא לא פתח ככה, בעיניי זה פגע מאוד באתלטיקו בחצי הראשון. והמצב הראשון הגדול במחצית השנייה היה של ריאל מדריד, תרגיל קרן, מודריץ' באחת מבין 58 מסירות מדויקות, מתוך 58 ניסיונות שהיו לו, עשה שם תרגיל יפה, ומצא את רודריגו על קו ה-16, אנחנו תכף נגיע לשחקנים שצריך לתת להם יותר קרדיט, ובלטו יותר וכולי, רודריגו לבד על קו ה-16, בועט חזק מעל המשקוף, לא מוצא את המסגרת, ובכלל, כאילו לא מוצא את עצמו. זה סוג של, זה המערך שיותר מתאים לו, שהוא יותר חופשי, אין את אמבפה שלוקח את הפוקוס, שדוחק אותו ימינה, ורודריגו מין ממשיך כזה, יש לו את הגול ההוא במיורקה, שכולם זוכרים אותו גם כי זה גול מחצית ראשונה, שהוא די נדיר עד המשחק שהיה נגד הלווס באמצע השבוע, כאילו משהו לא מתחבר שם. כן, היה לו מצב מאוד דומה לפני משחק או שניים, בדיוק על הבלטה הזאת, וגם בעיטה שהלכה כאילו פצצה במקום קצת יותר טכני, יותר לכוון. אגב, דווקא נגד הלווס, הוא קבע שער מצד ימין בפעולה אישית, כאילו בעמדה שלכאורה הוא פחות אוהב להיות בה. כן, שמע, הוא לא מתפתח לאן שציפינו, אני בחוויה שלי זה עוד מהעונה שעברה, אז הציפייה שלי היא כבר שונה ממה שהייתה לי בפתיחת העונה שעברה, ובסדר, זה מה שיש, ועם זה ממשיכים, הוא יגיע לעצמתים שהוא נותן, אנחנו מכירים אותו, הוא יגיע לנקודות, אבל הוא לא שחקן קונסיסטנטי, הוא לא שחקן שיבוא ויתן לך בכל משחק, ויתן, הוא לא ויניסיוס. כן, הוא לא, ואגב זו אחת הסיבות שהתקפית, דיברת על המחצית הראשונה, אמנם המצב היה במחצית השנייה, אבל שהתקפית, בחצי הראשון לפחות לא ראינו מספיק מריאל מדריד, כי יצא אמבפה, וזה לא שרודריגו נכנס ומשך אליו את תשומת הלב. לא, רודריגו לא היה טוב. או הצליח, אתה יודע, להביא את עצמו, להגיד לעצמו, הנה, אני במטרופוליטן, הוא משחק גדול, סטייל משחק צ'מפיונס כזה, ואני אביא את עצמי כשאין את אמבפה. רודריגו לא, הוא לא היה טוב, ואם אתה נוגע באירוע שבאמת השפיע על כל המשחק, זה הצירה שלו ל-20 דקות, ואני ציפיתי שכשיחזרו מה-20 דקות, שיכנס ארדה גולר על רודריגו, זה זעק. אחרי שריאל היה חסר לה מישהו היצירתי הזה, שיכול במסירה לפרק את כל קווי ההגנה, את זה רודריגו לא עושה,
הוא יכול להיות זה ששולחים אותו לעומק, הוא לא זה שימסור את הכדורים, ופה היה פספוס לדעתי גם של קרלו, אם יש ביקורת על הניהול משחק שלו זה זה, עכשיו שהיה מקום לארדה גולר על הדשא, וזה שזה לא קרה כל ה-90 דקות זה גם תמוע בעיניי. נגיע לחילופים של קרלו בדקות האחרונות, הממש אחרונות, והשיח סביב ניהול המשחק שלו, אבל אחרי אותה החמצה של רודריגו, הגיע דקה 64, 1-0 של ריאל מדריד, גול של מיליטאו, אבל זה שוב, מתחיל במודריץ', מצב נייח, בתרגיל שאני לא בטוח, אגב, עד עכשיו ראיתי זה שוב ושוב, לא בטוח שהתרגיל הזה היה מתוכנן או נרקם במוחו של מודריץ' באותו רגע, הוא עומד ליד הכדור, כשגם רודריגו עומד שם וגם פדה, במרחק הרצה, ואתה רואה על החומה, שני שחקנים של אתלטיקו, שהם בטוחים שהולכת להיות הסתה קטנה של הכדור, ושפד ירוץ ויפעל, כמו בחצי הראשון, נכון? והם מוכנים לצאת קדימה, ומודריץ' היה עליו קלוז, ממש מזהים שבמבט הוא מזהה את ויניסיוס בבידוד מול רודריגו דה פול, מקבל את הכדור, הולך לרגל שמאל שלו, שזה גם לא משהו שהוא כאילו obvious, בטח לשחקן שכאילו עוד לא הגיע ממש לעונה הזו, טאץ' רך למיליטאו וכולי, אבל אני רוצה לדבר על ויניסיוס מעבר לכדורגל, מעבר לטאץ', מעבר לזה שמלבד זה שהוא בישל, והוא כבר עם חמישה בישולים העונה, שזה הכי הרבה בליגות הגדולות באירופה, כמו למיני אמל ואחרים, ומעבר לזה שיש לו שער ושלושה בישולים בשלושת המשחקים האחרונים, ומעבר לזה שהוא אחרי שהמשחק חזר, היה שם עם המצב ברגל שמאל דרך האמצע, ויצר את המצב שבלינג המחמיץ במחצית הראשונה עם דריבל יפה, הגיע ויניסיוס למשחק הזה שכל הפוקוס עליו, גם מקצועית, אבל בעיקר מנטלית, מגיע עם שלושה צהובים רק על ויכוחים, על זה שריאל מדריד עם תשעה צהובים על ויכוחים בשבעת המשחקים הראשונים, ואנצ'לוטי אומר לשחקנים לפי הדיווחים, אנחנו חייבים לרגע, חייבים להיזהר מהדבר הזה, וויניסיוס, דיברתי על זה בפודקאסט הקודם, במשחקים של ליגת אלופות, הוא כאילו בא עם החליפה של ליגת אלופות, ואתה רואה שהוא לא מתעסק עם הקהל, והוא לא מתעסק עם השופט, ואתמול, נכון שברח לו קצת בסוף, כבר האווירה הייתה חמה, והם כבר היו ביתרון, ויורנטה התגרה וכולי, אבל זה היה נראה לי שקשה לו, שהוא כאילו נושך שפתיים, שהוא כאילו עצור, אבל הוא עבר את זה, זאת אומרת, הוא צלח את זה, ודיברנו על זה פה לא מעט, ובתקשורת דיברו על ההתנהגות של ויניסיוס, וזה היה ממש הבור שהיה קלאסי שהוא ייפול בו, מול הקהל, מול השופט, וגם אם היו עבירות, והוא נפל, והוא חשב שהגיע לו שריקה ולא הייתה שריקה, הוא לא השתולל, הוא לא עשה את החיוך הציני הזה שלו, הוא לא היה קהל יותר מדי להסתובב אליו ולעשות לו תנועות, אבל הוא לא נמשך לשריקות הבוס של אתלטיקו, ואת זה צריך לציין, מעבר לזה שהוא בישל, כי הבישול, זה האובייס, חמישה בישולים, ועשה את זה יפה ברגל שמאל וכולי, אבל במנטלי, פתאום, זה היה נדמה כאילו אמרו לויניסיוס, שמה, זה אתלטיקו במטרופוליטנו, זה כמו ליגת אלופות, והוא לקח את זה. אילו בוא, אל תפיל אותנו במשחק. כן, הוא גם ידע שהאחריות עליו, אתה יודע, גם אין אמבפה. הבישול והטאץ' מאוד מאוד מזכיר את הבישול לפדה ולוורדה שנה שעברה נגד סיטי. בדיוק מאותה נקודה, ובשמאל. וויניסיוס ברמה המקצועית הוא ימצא את הרגע שלו במשחק בניגוד לרודריגו, הוא ימצא את הרגע בכל משחק להביא את הכסף, והוא שחקן ענק. אני חושב שיש פה זה שהוא בעייתי וזה המוצר, אנחנו יודעים, אבל אני חושב גם שמגזימים עם זה. אני חושב שבמשחק שעבר, נניח, הצהוב שהוא קיבל, השופט ממש חיפש את זה, הוא ניגש אליו, מי שזוכר, הוא בכלל דיבר עם הקהל, השופט היה בכלל במרכז הרחבה, לא הייתה לו שום סיבה בכלל להתקרב אליו ולגשת אליו, שום סיבה. ויש פה איזשהו כוח... התכתבנו על זה שהשופט קצת נעלב מה... יש פה איזשהו כוח אנרציה כזה, שיש פה איזשהו כדור כזה שהוא כבר קשה לעצור אותו, וזה כבר לא ממש באמת תלוי בויניסיוס. זאת אומרת... אבל הנה, אתמול זה היה תלוי בו, והוא הצליח לעצור את הכדור הזה. זאת אומרת שאתה תראה שחקנים אחרים שמתנהגים אותו דבר, אבל אתה לא תעשה מזה מה שזה, כי זה לא ויניסיוס. וכשזה ויניסיוס זה מקבל יותר תהודה, והוא יצטרך כן לשנות קצת, אבל אני חושב שצריך לקחת את הדברים בפרופורציה, ויש פה משהו אנרצי לדעתי, זה בחוויה שלי. אני רוצה להפתיע אתכם, והסיבה בעיניי שאתמול ויניסיוס היה רגוע, היא לנורמן. מחזיר אותך לפתיחת המשחק, הוא עושה שם מהלך על הקו, נופל עם לנורמן, כל הקהל עליו, הוא קם, ואיך שהוא קם ניגש לנורמן, מביא לו חיבוק, נכון. אומר לו הכל בסדר, בוא תירגע, הכל טוב, ופתאום ראית איך כל השד הזה שרצה שם להשתולל, כי זה הרגע של ויניסיוס להשתולל, גם ליד הקרנות הוא אוהב את זה, פתאום הוא נרגע,
וזה לדעתי הרגע שפיקס אותו גם להמשך הדרך, לנורמן עשה פה שירות יפה לריאל מדריד, כי זה אירוע קלאסי, אם זה קורה נגיד, זה אירוע קלאסי שלנורמן יקום ויעשה לו איתו ראש בראש. אם עכשיו זה מרקוס יורנטה, אין לי ספק ששניהם מהמהלך הזה מקבלים צהוב. יורנטה היה קם, היה מתגרה, כמו שאתה אומר, מצמידים ראשים, בא השופט, זה אירוע קלאסי לקבל עליו צהוב, אבל בא לנורמן, עושה חיבוק, הכל בסדר, גם לנורמן כנראה לא רצה להסתבך פה באירוע של כרטיס צהוב, כי לא זה הרבה יותר דרמטי להמשך, וזה לדעתי הרגע שמפקס את ויניס, ולנורמן עוזר לריאל מדריד במשחק הזה. זה גם מהלך שקורה דבר כזה, שמרגיע את הקהל, זה מהלך שמרגיע את האווירה, כשאנשים רואים משהו טוב קורה במגרש, משהו חיובי, אז גם הם נרגעים, וכשהם רואים דברים אחרים שתכף נגיע אליהם, לכן יש לזה חשיבות, בדיוק. כן, אז מיד לפני שנגיע לזה, כחלק מהגול עצמו, קודם כל צריך להגיד, שוב, מודריץ' אמרת, ההופעה יפה שלו, איך התרשמת ממודריץ'? שמע, זה משחק שני כבר, אל תיכעס. לא, כי במשחק שעבר, לוינטל ישב פה, ואני, שאלת אותי איך היה לוקה, אמרתי לך, משחק נהדר, ולוינטל פה ירד עליו, לוקה מודריץ', עד כה העונה נפלא, משחק אתמול, מאוד שלם שלו, מאוד, כן, הוא לא פיזי, והוא לא מהיר, והוא לא כמו שהוא היה מהבחינה הזאת, והוא קצת מפסיד בקרבות על כדור. הוא הכי חכם על הדשא. הוא הכי חכם, והוא ניסיון. הוא קשר שונה מכל מה שיש לריאל. הוא הכי חכם על הדשא. הוא הכי קרוס שאין לריאל כרגע, וכשאני מסתכל על המשחקים של ריאל מתחילת העונה, מה שחשוב לי כרגע, זה חוליית הקישור. וחוליית הקישור הולכת ומתהווה, ואנחנו רואים את זה משתפר בכל משחק ומשחק, מתחילת העונה אנחנו רואים שריאל מטפסת במשחק הקישור שלה, וזה מה שיביא לה את ההצלחות בעתיד, בעונה הזאת. אתה מדבר, חמי מדבר פה הרבה על זה שצריך לשחק יותר עם רביעיית קישור, אבל רביעיית קישור, יש הרי כמה סגנונות, יש את רביעיית הקישור שאתה כולל במישהו כמו גולר, ויש רביעיית קישור שאתה מכניס את מודריץ' ושולח את פדה קצת יותר קדימה. לא משנה לי, רביעיית קישור זה הדבר הנכון כרגע לריאל מדריד. כרגע. זה הדבר הנכון לה, עד שהיא כבר תתחבר, ויעברו את ה... את הגל הקרוסי הזה של החיסרון, שכבר אי אפשר לשמוע את זה. פתרון זה גולר בעיניי אגב. אוקיי, אז בסדר. זה לא רביעת קישור, זה לשים את גולר בצד ימין ככנף, הוא באופן טבעי נכנס לאמצע, ואז הוא מייצר לך את המרובע הזה. נכון, אבל גם גולר לצורך העניין, גם אם הוא פותח במקום רודריגו על אותה עמדת מוצא, זה מה שצריך להיות בין... על אותה עמדת מוצא, הוא עדיין מביא דברים אחרים למשחק כשרודריגו מביא. לא, זה מה ש... בעיניי ככה אני יותר אוהב את המשחק, אני לא אוהב את הרגל על הקו, בטח אתה ריאל מדריד, אתה לא... זה לומדים אותך הכי טוב שיש, מתכוננים אליך הכי טוב שיש, אז כן, יכולת אישית תביא לריאל הרבה נקודות לאורך כל המשחקים בערך, עדיין, טקטית, ברמה הטקטית, חסר להם שם מישהו הזה שיכול לעשות את הכניסה הזו לאמצע עם רגל הפוכה, שזה כרגע בסגל זה רק ארדה גולה, רוב ריים דיאז אבל הוא פצוע. לגבי מודריץ', אני אחזור על זה בכל פרק שתארח אותי. תגיד הופעה יפה יפייה, כי... לא, בכל פרק שתארח אותי ותשאל אותי על מודריץ', אני אחזור על אותו המשפט, כשאני אומר בכל פרק, בשבילי יש לי ילד היום שצריך כדורגל, ועוד אחד שכנראה בדרך לשם, אם ישאלו אותי מה הם צריכים להיות, מה המודל, המודל תמיד יהיה מודריץ', לא אף שחקן אחר בעולם, זה המודל. זה שחקן שהוא חכם, הוא מעל המשחק, הוא מבין יותר טוב מכולם, הוא משתמש בשכל שלו ולא בכוח ולא בדברים אחרים. הוא גאון ברמות מטורפות, הוא underrated, למזלו יש לו כדור זהב, אבל הוא עדיין בראי ההיסטורי, הוא מרגיש לי underrated. אם אני חייב לשאול ברחוב, תגיד מי הקשר הכי טוב בעולם שהיה, מה יגידו לך? יגידו לך איניאסטה, יגידו לך צ'אבי, אחרי זה אולי יגיעו למודריץ' בשם החמישי והשישי. כן, יגידו גם קודם קרוס, כי הוא פרש בדיוק. ולא, ובעיניי לא, בעיניי הוא מעליהם. בעיניי מודריץ' והקריירה שהוא עשה הוא מעליהם. הוא בעיניי הכי גדול שהיה בקישור. בסדר, קיבלת... מכיר את הקונטרטורט. הוא בעיניי הכי גדול שהיה בקישור, זה ברמה הזו, יותר מזידן, יותר מכולם. הוא הכי גדול שהיה בקישור. מה שהוא עושה בריאל מדריד, גם בגיל שבו הוא עשה את זה, זה מטורף, זה להוריד הכובע. הוא בן 39. זה מטורף לחלוטין. הוא המנהיג של ריאל מדריד. הוא הסיבה שהם אתמול לא הפסידו, אולי יצאו עם נקודה איך שתקרא לזה, ואני מאוד אוהב את לוקה מודריץ', וכל עוד הוא יכול לשחק, המקום שהוא צריך להיות בהרכב, אין שאלה כרגע לדעתי. רז אמר, אתה מכיר כמה שאני אוהב, זה השחקן שאני הכי אוהב ומעריך בריאל מדריד, בעידן האחרון, הכי משפיע מבחינתי, הכי משפיע, הוא עבר כמה סייקלים עם הקבוצה הזאת, ובכל סייקל הוא היה שם והשפיע בדרכו,
והוא שחקן ענק, אין מה להוסיף יותר מדי. אז הוא התחיל את המהלך, נזכיר שהתחלנו איתו, שהתחיל את המהלך, לויניסיוס, מיליטאו, כובש שער ליגה ראשון שלו מזה כשנה וחצי, אגב בפעם האחרונה שהוא כבש ב-22-23, הוא סיים את העונה עם 5 שערים, אתה שותף לתחושה ככה, כשאנחנו כבר בסוף ספטמבר, שאפשר להגיד שמיליטאו חזר לעצמו? אני אפתיע אותך, גם מיליטאו וגם רודיגר, במשחק לא טוב אתמול לדעתי, לא מספיק טוב, בוא נגיד ככה. זה שהוא רודיגר אני מבין. זה שהוא חזר, למה דווקא בגלל הטעות? כל מיני קטנות, כל מיני שטויות. רודיגר גם ברגע שהוא יצא מול חוליאן באגף, חוליאן לקח אותו קצת לטיול וזה, אבל מיליטאו... אבל גם מיליטאו אתמול, יש לו קטעים במשחק שהוא מסתבך, והוא לא מפוקס, והוא לא... בסדר, זה גם היה כשהוא היה בצד שמאל, הוא החליף ביניהם, ואחר כך הוא החליף שוב. נכון, שלא תדיבר על זה, אמר שלא היה לו נוח. נכון, וראו את זה, ממש הרגישו את זה, אז כן, לא משחק הכי טוב שלו, למרות הגול, שצמד הבלמים, אני לא נפלתי מהם אתמול. אתה דווקא... אני לא אהבתי את רודיגר, אני כן חושב שמיליטאו היה בסדר גמור, והגול שלו זה, בסוף זה הערך המוסף של המשחק פירת ריאל מדריד, ואני כן מסכים שצד שמאל לא היה נכון עבורו, אני לא אוהב גם שמאמן, פה נגיד הייתה התחכמות שהיא מוזרה, כאילו אם סורלו תהיה למיליטאו, אז הוא ינצח אותו. אז בוא נשים את רודיגר, שיהיה מול מיליטאו, זה כאילו מול סורלו, זה טיפה לא הבנתי את זה, כאילו פגשו עכשיו את הולנד או משהו בסגנון, ככה הוא התכונן לאירוע הזה, והוא יודע שסורלו תמיד יבוא מצד כביכול ימין של ההגנה שלך, מיותר בעיניי, אבל מיליטאו אני חושב שהוא היה טוב. טוב, מיד אחרי השער של מיליטאו, דיברנו 20 דקות והגענו מיד, לאירוע. זה קורה בשער. כן, כן, מיד אחרי השאר קורטואה מסתובב לקהל של... כשהכדור נכנס, כן. כן, צריך להזכיר, שיחק עבורם פעם, חייך, חגג בדרך שלו עם המבט לעבר על היציאה של האולטרס. גם סימן עם הידיים. כן, כן, עשה ג'סטר, כמו שכולם... תמשיכו כזה. ועמוס, כן. דרך חגיגה שהפנאטים המקומיים לא מאוד אהבו, ומיד אחרי התקפה שהייתה של אתלטיקו מדריד בצד השני, אז ראינו מצתים וחפצים שהחלו להיזרק לעברו, השופט הולך למנהל הקבוצה של אתלטיקו, מבקש לפי הפרוטוקול, שיודיעו שאם תהיה עוד זריקה, אז המשחק ייעצר. בעיניי זה קרה, כאילו מהר מדי, לא הספיקו ממש לחדש את המשחק, וכבר עוד פעם ראינו את המצתים שנזרקים, והוא שלח אותם לחדרי ההלבשה. צריך להגיד, תמונות די מדהימות גם מיד אחרי זה של חימנס, שהולך, אני לא זוכר, באף לבל, כאילו. חימנס ממש הלך ראשון, קופץ מעל גדול, הולך לתוך האולטרס, הוא עומד שם, שחקן מהטופ של הכדורגל העולמי, עם איש רעול פנים, ומנהל איתו מסע ומתן כדי שהם יירגעו, והוא עם הדגל שם, שמנסה להסתיר את כל האירוע. לא מצלמים אולטרס. זה אירוע הזוי. לא מצלמים חוקים, זה חוק. חוק של אולטרסים, לא מצלמים אולטרס, זה יכול להיגמר בנזק. אבל אם האולטרס... לא, זה יכול להיגמר בפגיעה בגוף לצלם, והם רוצחים על דברים כאלה. לא מצלמים אולטרס, בטח לא את הראשים של האולטרס. באיטליה מצלמה מתקרבת, סנסירו, ואתה מקבל ישר כאילו לפנים איזה חזיז, זה לא עובר. אז הוא מסתיר עם הדגל, זה אירוע הזוי. כמה הוא הזוי? אמרנו את זה גם בשידור. הפעם האחרונה שמשחק בליגה הספרדית נעצר על זריקת חפצים הייתה ב-2006. וחודש באותו יום. הפעם היחידה ובעצם האחרונה שבה פוצץ על חפצים ולא חודש היא ב-2011. אנחנו מדברים פה על מעל עשור, שאירוע כזה לא התרחש בכלל בליגה, זה לא קרה, זה לא קיים כמעט. ויש האולטרס של סביליה עם עבריינים קשים, יש לך כאילו גרעינים לא פשוטים בליגה הזו, וזה לא קרה, זה אירוע נדיר וחריג לחלוטין. ושוב, גם ראינו את כמות הדברים שנזרקו, זה לא היה משהו שאני טועה, אחד שחווינו דרבים בשנים האחרונות, זה אירוע כאילו בסדר, אוקיי, נזרקו 4-5 מצטים, זה לא איזה משהו דרמטי או משוגע לחלוטין. איתן, העורך שידור, רשם לי תוך כדי שמדווח בספרד שהפרוטוקול הופעל, ובעצם קרזו 3 פעמים לקהל. איפה הספיקו לקרוא 3 פעמים? אני לא שמעתי. משהו הרגיש לי מהר מדי במימוש הפרוטוקול. אני גם זוכר את המילים שאני אומר, אני רואה את השופט ניגש פעם ראשונה, מודיע, הקרוז קורז, הוא ניגש פעם שנייה, הוא מיידע את המאמנים, ככה אני מכיר גם מליגת העל, אתה מיידע את המאמנים, בפעם השלישית אתה מוריד, וכאילו בין הפעם הראשונה לשלישית, יש לך חור שלא קרה כלום, והוא הוכיח שהוא מוריד החוצה, זה בעיניי גם, שוב, זה שופט צעיר, בן 30, פעם ראשונה משחק גדול, כנראה שטיפה היה גדול עליו, לא היה בעיניי מקום להוריד מהדשא, זה רק עשה נזק למשחק, אבל הטיפש המרכזי זה קורטואה. כן, אז תכף קורטואה, צריך להגיד, אתלטיקו לפי הדיווחים יכול להיות, כמו האנשים שאנחנו מכירים פה, יכול להיות שזה סגירה של יציאה חלקי, יש להם 3 משחקים, אז אמרנו, יש את הצד
של הקהל, ששוב, אין מה להגיד, זה, בישראל מותר להגיד בעברית, זה חבורה של מטומטמים, אין מה, קהל יזרוק חפצים, כי זה אנשים לא, אתה יודע. כן, זה לא, לא מן השורה, מה שנקרא. הצד של השופט, חמי, איך אתה חושב, בדיוק דיברנו על זה, איך אתה חושב שהוא ניהל את האירוע הזה? קודם כל אני חושב גם החזרה לדשא, אגב, לא אמרנו. 20 דקות. הפרוטוקול אומר 10 דקות. 20 דקות. כאילו לקח את הפוקוס על אירוע שלא היה צריך לקבל אולי כזאת, לא יודע, כזאת תהודה או אני חושב שהייתה לשופט, יכול להגיד אפילו פעם ראשונה עונה, שממש נהניתי משיפוט. אני עוזב שניית המקרה. עד הרגע הזה. עד הרגע הזה. הוא שפט בצורה, משחק לא קל לשיפוט, באמת, לילה ולילה, נהניתי מהשיפוט. אשכרה נהניתי. שלט במשחק, לא היהירות הזאת, לא צהובים סתמים, לא להציס, ממש שפט נהדר. עכשיו, כל עניין העצירה של המשחק, אני לא יודע מה המוסדות, מה החוקה באמת אומרת, איך הוא אמור לפעול ואיך הוא לא אמור לפעול. אני לא חושב שהיה נכון לעצור את המשחק, אני חושב שזו טעות, אני חושב שמה שקרה פה בעצם, פתחו פה פתח מאוד מאוד גדול, לקהלים. כן. הרי מה שקרה פה בעצם, הקהל של אתלטיקו ניצח את המשחק הזה בעצם. הוא לקח מומנטום של ריאל מדריד בבית שלהם, הובילה 1-0, גרם לעצירת המשחק. המשחק, ברגע שהוא נעצר, יש לזה השלכות מאוד, מאוד, מאוד רחבות, פסיכולוגית, פיזיולוגית, אתה יורד, אתה מתקרר, אתה צריך להתחמם שוב, הכל מקבל, בעצם אתה מתחיל שוב משחק חדש, אפילו שאתה בפיגור 1-0, ולא סתם בסיום המשחק, שחקני אתלטיקו הלכו ורקדו עם הקהל, הם מבינים והם יודעים את זה, שהם החזירו אותם למשחק בעצם, וזה פתח, זה פתח מאוד מאוד בעייתי, כל קבוצה שתהיה בפיגור, תזרוק מצטים, יעצרו את המשחק, ינוחו 20 דקות, ונתחיל איזשהו משחק חדש עם מומנטום אחר. מאוד מאוד בעייתי. לגבי משהו שמובן פה בקטע החדשותי, מה שנקרא, החוקים, הפרוטוקול, כמו שאני מכיר אותו, זה הרי פרוטוקול שהתאחדות פה ימצא מוופה, זה פרוטוקול של וופה. אתה צריך להזהיר בפעם הראשונה דרך הקריזה. הפעם השנייה אתה מיידע את הצוות, שאם המקרה הזה קורה שוב, בדיוק. המשחק מתפוצץ. בדיוק. השלב השלישי לא היה, הוא פשוט פוצץ. לא, קפצנו לשלישי, דילגנו על השני. הוא קרא לה מהמלישי. כן, זה השלב השני והשלישי. עכשיו, הפרוטוקול אומר שאתה מוריד ל-5-10 דקות. 10 דקות זה הקצה. כן. זה הקצה, זה הקצה של ההורדה, כי אתה כאילו אומר, אם אני שולח לחדרי הלבשה והמגרש, נגיד, כמו במטרופוליטן, יש לך את המדרגות, אתה צריך ללכת, יש דרך לעבור, זה לא נגיד בלומפילד, שאתה יכול להוריד לכביכול ל-10 דקות, אבל החדר הלבשה הוא פה, אז אם אחרי 4 דקות הכל רגוע, בוא נחזור. וזה קורה בישראל לא מעט פעמים, סמי אופר וכאלה. אז כביכול הפרוטוקול אומר, עד 10 דקות, פה היו 18 דקות ו-50 שניות, זה היה ספור, היה לי סטופר פתוח. הגענו לכמעט 20 דקות מלאות שהם היו מחוץ למגרש. זה הטעות המרכזית של השופט, שמשהו פה בהחזרה לדשא היה מאוד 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 חריג. ואני בכלל, אני חושב שלא הייתה שום סיבה להוריד מהדשא גם. מדובר בסוף ב4-5 מצטים, זה לא אבוקות, זה לא רימוני עשן, זה לא חזיזים. יש שם גם שקיות, איזה שקית או שניים, שקית לא של ברור ביצים. לא, זה לא, לא על זה אתה לא מפוצץ על זה משחק. זה השורה התחתונה. גם לא הייתה פגיעה אתה בגוף. אתה לא פוצץ את זה משחק, לא היה כלום. לפעמים, אגב, קורטואה כבר, מטבעי הזיכרון כבר שלפו איזה שקורטואה בברנבאו, גם צ'ולו דיבר על זה, ספג חפץ מועדי ריאל בזמנו בסלם הקודם, וזה פגע בו. בעיקר עניין. גד עמוס לחלוטין, התנהג כמו גד עמוס, ממש ככה, מי שזוכר, שקרו במכבי נגד סכנין בבלומפילד, שהוא לוקח את המצד והוא מחייך, וזה מצחיק אותו, וזה. אתה לא מפוצץ על זה משחק. לא יעזור כלום. אתה לא מוריד ל-20 דקות מהדשא, ולא היית רחוק מפיצוץ משחק לגמרי אתמול. זה לא היה כזה רחוק שזה יקרה, ופה הייתה הגזמה פראית בעיניי של השופט, משקיף, מי שזה לא יהיה, שניהם ביחד. זה היה מוגזם בצורה פראית, וזה הרס את המשחק. השאלה היא, איך אתה הופך את היוצרות עכשיו? איך אתה, מה שצריך להיות בעצם, צריכה להיות איזושהי הרתעה, שאם נזרקים דברים, אז הפסד טכני. זה מה שצריך להיות. או פוגע בשחקן, או לא יודע מה. אחרת, זה, אתה יודע, אין לזה סוף בעצם. באיזה מחזור אתם במסטייה? וזה בעייתי, תשמע, זה בעייתי. יש, אני לא, אם יש משהו שאני לא סובל שהבת שלי אומרת לי, המילה זה לא הוגן. אבל זה לא הוגן. זה לא ספורטיבי מה שקרה אתמול.
זה פשוט לא ספורטיבי. מצד שני גם לתת, לקח את כל המומנטום של המשחק למקום אחר. לקבוצה על החלטה של כמה 5-10 אנשים. לא, אל תיתן את זה, אבל תיתן עכשיו, אל תיתן היום הפסד טכני, אבל תאיים שבפעם הבאה זה מה שהולך לקרות. אוקיי, זה חייב להשתנות. עכשיו, לגבי טיבו קורטואה. כן, הלכנו לטיבו קורטואה. אנחנו רואים פה מהלך, זה ויניסיוניזם, מה שנקרא, מה שקרה עם טיבו קורטואה. כשאני אמרתי שהוא מדביק את השחקנים, אמרתם לי, מה פתאום, הוא לא מדביק אותם. ודווקא הפעם הוא היה בסדר. זה השחקן שאתה הכי לא מצפה, שחקן מבוגר, עתיר ניסיון, מה יש לך? מה יש לך להתעסק עם הקהל? תשמח עם עצמך, תעזוב את הקהל. אני לא מצליח להבין את זה, באמת, שחקנים, כוכבי על, עברת כל כך הרבה. אתה יודע, זה לא עניין של להאשים אותו או לא להאשים אותו, אבל אני, כארגון, כקבוצה, אני, יש דברים שהם בשליטתי, יש דברים שהם לא בשליטתי, אני צריך את הדברים שהם בשליטתי לשמור עליהם, וריאל לא מצליחה לעשות את זה, כארגון, דרך אגב, יותר מדי פעמים, אם זה עם ויניסיוס לפעמים, אנחנו רואים עכשיו עם טיבו קורטואה, לא, חבל, כי זה מה ששינה, אם הוא לא עושה את זה, אין מצב. כן, כל ההיסטוריה משתנה, אפשר להגיד, קוקה וצ'ולו, אגב, דיברו על זה בסוף, הם אמרו, הקהל לא בסדר, וצריך שהם לא יגיעו לכאן, והם מורסים לנו וכולי, אבל שניהם אמרו, שחקנים ומאמנים לא אמורים להתגרות, ואוהדים נדלקים, אבל משהו הדליק אותם. אז זה כמו שתגיד לי עכשיו, שבסיפור של לרן זהבי ועודי הפועל, זהבי הוא צדיק, זה לא נכון, גם הוא אשם במה שקורה הרי, זה שהוא מתגרר בהם, הוא מתגרר, זה עובדתי. לא רציתי לדבר על זה. אבל זה חלק מזה. אתה צריך להיות יותר גדול מהמשחק. נכון. אני חייב להגיד משהו בנושא הזה, עונה שעברה היה קטע סביב פרשת נגררה, נכון? שהערוץ הרשמי של ריאל מדריד היה מוציא בכל בוקר של עדיין משחק, עדיין מוציא את לדעת. כל טעויות השיפוט, ובא, עשינו משחק אני ולבנטל דתי זה מול ויה ריאל, ולבנטל בא עצבני, כי הוא ראה את אחד הסרטונים, וזה הרגיז אותו, והוא אמר תוך כדי שידור, לא יכול להיות שרוח המועדון של ריאל מדריד, מנחה את השחקנים והמאמנים, ללכת נגד השופט בזמן משחק, וזה מה שהם עשו. אז העונה אין לך את הסיפורי נגררה, כי זה כבר, אתה יודע, התמסמס לו, אבל רוח המועדון כרגע, היא הרוח של ויניסיוס. זה מה שקורה. פתאום כולם עם השופט, פתאום כולם מתגרים, פתאום כולם הולכים לקרן עם התנועות ידיים שכאילו הנה בוא נרים את כולם ובוא נדליק. למה? אתם ריאל מדריד, למה אתם צריכים את זה? מה קורטואה כזה בער לו ללכת ולהגיד לו עדי אתלטיקו מדריד, תמשיכו לשיר נגדי, למה? זה משהו ש... קורטואה צריך להגיד... אתה רואה שזה השתרש פתאום בתוך התגובה של האוהדים. הקהל כבר יושב עליו כמה שנים צריך להגיד, יש את הלוחות האלה עם השמות מחוץ למטרופוליטן. אבל כמה שנים קורטואה בריאל מדריד? עבר הרבה מאוד זמן. כמה דרבים שידרנו וזה לא קרה? אבל תראו איך אתם מפילים עוד פעם על ויניסיוס להתנהגות של קורטואה. לא, אני אומר, זה רוח המועדון עכשיו. זה רוח המועדון. אבל אתה בעצמך אומר שזה נהיה קצת משהו שהוא... ויניסיוניזם, נכון. כן, זה רוח המועדון. במשחק שויניסיוס לא היה ויניסיוס. נכון, אבל אני לא אגיד שטיבו התנהג ככה כי ויני נמצא בקבוצה. הוא לא שלט בעצמו. הוא התנהג ככה כי ריאל מדריד לא עושה שום דבר כשויניסיוס מתנהג ככה. אז זה נהיה סטנדרט שאתה חוסר מה שאתה רוצה. נכון. טוב, חזרנו לשחק, אתם רוצים שנעשה הפסקה של 20 דקות? נעשה 20 דקות ונחזור. טוב, צ'ולו, בהתחשב בתוצאה, צריך להגיד, ביצע את כל 5 החילופים שלו עד הדקה ה-75, בעוד אנצ'לוטי עשה חילוף ראשון דקה 86, לוקאס אלמודריץ', חילוף שני דקה 87, אנדריק אלוויני, וחילוף בדקה ה-90, פרן גרסיה על רודריגו, הוא גם אמר בסוף שאת החילופים עצמם הוא עשה... פשוט כי השחקנים היו עייפים. שנייה, אבל בוא, אתה צריך לנסים את החילוף, מה קורה? לוקאס נכנס להיות כנף ימין, שכרווחה על מגן ימני, ופרן גרסיה נכנס להיות כנף שמאל, כשמאחוריו מנדי. אמת. אלו חילופים שאומרים במחוז הקלישאות, הזמנת את הגול. אתה אמרת לאתלטיקו מדריד, אני לא תשחק יותר עכשיו, בוא תתקפו אותי. אז הם הלכו ותקפו אותך. זה באמת כאילו, אני לא מבין את זה, זה החילופים באמת בעיניי מוזר. עזוב הדקות, גם סוג החילופים, וגם מי שלא נכנסו. יש לך ארדה גולר בססל והוא לא עולה במשחק הזה, שאתה חייב את המישהו החכם, אתה רואה שאתה מתקשר לעשות פעולות פשוטות, אתה חייב את המישהו החכם הזה על הדשא, אתה לא מכניס אותו. חיכית לחזרה של קמבינגה, אין לו מקום שם בדשא לחמש דקות האחרונות, להרוויח כמה כדורים, פתאום ראית שאתלטיקו מניעה כדור באמצע בקל, זה היה קל. ממתי אתלטיקו מצליחה לחדור ככה את האמצע של ריאל מדריד, זה לא קורה. לא יודע, אני לא הבנתי את אנצ'לוטי בסיפור הזה. דעתך על ניהול המשחק של הקרלו? תראה, הרבה מצפים לראות דברים אחרים מריאל מדריד. אני יכול להבין את זה. אבל אני בוחן את ריאל מדריד של קרלו לפי קרלו. יכול מאוד להיות שאם צ'אבי אלונסו ריאל צחק אחרת וצחק יותר טוב וצחק יותר מבריק. יכול להיות. לקרלו יש את החבילה שלו, יש לו את הדברים שלו. הוא הוכיח שהוא מאוד הישגי.
הוא הוכיח שהוא יודע לנהל סגל, הוא הוכיח שהוא יודע לקחת קבוצה לאורך העונה ולהביא אותה לשיא בזמנים הנכונים. גם הוכיח שהוא יודע להוביל קבוצה לנצח, וזה מה שהוא חשב שהוא עושה. זאת אומרת, הוא שיחק פה על תוצאה. אני חושב שקצת מפריזים איתו ומגזימים. וזהו, זאת ריאל. ריאל כרגע זה עם קרלו אנצ'לוטי, וזה מה שיש. אני לא יודע מה יהיה בעתיד. יכול להיות שריאל צחק יותר טוב עם מאמנים אחרים, אבל אני חושב שהוא בא עם תוכנית משחק נכונה, אני חושב שהקבוצה שיחקה טוב, אבל אני חושב שהייתה מנצחת את המשחק, כי המשחק לא היה נעצר. אז עוד לפני שהגענו לשער השוויון... אז היינו מדברים אחרת. כן, כמובן. שוב, הוא בא עם תוכנית משחק כדי... במטרה, כמו שהוא גם תמיד אוהב, הוא אומר, הקהל של ריאל מדריד מעדיף לנצח מאשר לשחק כדורגל יפה, אם אפשר גם וגם זה טוב. דרך אגב, הוא גם אמר אחרי המשחק, זה התקדמות מעונה שעברה. זה יפה להגיד את זה גם. באנו כדי להשיג יותר ממה שהשגנו כאן בשנה שעברה. כן, זה מאוד מורך בעיניי לבוא ולומר דבר כזה, אפילו שאתה ריאל מדריד, זה מגרש קשה, קשה לו מול סימאונה, רואים את זה. וכן, ולא להפסיד שם לפני המשחק, לבוא במטרה, זה בסדר. תקו זה לא תוצאה רעה במטרופוליטנו, אחרי המשחק זה ככה קצת התפספס והלך למקומות אחרים, אבל בסדר, סך הכל אין לי תלונות אליו, כי אני חושב שגם מבחינת החילופים, אני חושב שהמשחק איבד את עצמו, ה-20 דקות האחרונה, דרך אגב, לא דיברנו גם על התוספת, באיזה עולם? למה הוא הוסיף 8 דקות? על מה ולמה? ממה שאומרים, מאז החזרה, היה איזה 3 דקות 58 שלא שיחקו. נכון, אבל האירוע הראשון עם קורטואה שהמשחק נעצר היה ב-66 וחצי, וחזרנו לשחק חידשות השעון ב-69 וחצי, היו שם 3 דקות, וגם הגול לא היה ב-98, אלא היה באזור 95, מבין את כל צד יהיה לו את הטענות שלו. עוד לפני אבל שער השוויון, כשכל שחקני אתלטיקו ברחבה של ריאל כדי לנסות ולהבקיע שער, דקה 89, ריאל יוצאת למתפרצת של הנדריק. הגעת לרגע ש... והנדריק מנסה לעשות שטוטגרט עם ביתה קצת יותר מ-25 מטרים במעבר, לא היו הפעם אמבפה וויניסיוס ממש בצדדים שחיכו כמו נגד הגרמנים בכנפיים, היו קצת מאחור וסקס ובלינגהאם, אבל הברזילאי החליט שהוא שוב בועט. קודם כל, שהיה פה דיון לפני המשחק, מי השחקן הלא חכם של המשחק, או מי הטיפה של המשחק, אז בעיניי זה הנדריק. על המהלך הזה? כן, רק על המהלך הזה. אתה מקבל כדור, אתה רץ לבד מול לנורמן, יש לך את כל המגרש להמשיך גם, הוא לא תוקף אותך לנורמן, הוא רץ אחורה, אתה שולט באירוע, האירוע ברגליים שלך. אז כמו שאתה אומר, היה מאחוריו לוקאס ובלינגהאם, אז תעשה את העוד 5-6 מטרים, תן לאחד מהם להצטרף אליך מימין, ואתה עושה 2-0, נגמר המשחק, זה קל. מה אתה בועט ב-35 מטרים לאובלק? מה חשבת שיקרה? אנחנו יודעים מה הוא חשב שיקרה, הוא חשב שהוא נגד שטוטגרט ברנבאו. אבל אתה לא בול שטוטגרט ברנבאו, וגם שם זה היה המהלך הלא נכון לעשות אותו, וזה שהוא עבד לך זה לא אומר שאתה צריך לשחזר אותו. פה אני גם מצפה ממאמן שיגיד לו, אוקיי, עשית גול כל הכבוד, אבל פעם באה תן את הפס. כי פעם באה זה לא ייכנס לך, מתי אתה רואה גולים מ-35 מטרים נכנסים באופן קבוע? משחק אחרי משחק, לאותו שחקן ועוד ברגל החלשה כביכול. לא מבין מה הוא עשה שם, זה רגע של לגמור משחק, זה רגע של לגמור את הדרבי, שים את השני ולך תחגוג, לך הביתה, ניצחון קל. בעיניי החלטה מאוד מאוד ילדותית, שמסבירה לדעתי לכולם, למה עד עכשיו קארלו לא שם אותו בהרכב. אמרת ילדותית צריך להגיד, הילד בן 18. ילד שמעריץ את בובי צ'רלטון ומתחתן עם הסכם. כן, בשתי מילים, הוא לא אפוי. וזה בסדר, הוא ב-18, הכל טוב. עכשיו, נכון שמסתכלים על אתמול לעומת שטוטגרט, כי זה קצת דומה, אבל זה דומה ולא דומה. זה לא דומה כי מול שטוטגרט הוא זיהה שהשוער בתנועה אחורה. נכון. קצת מזכיר את השער ש אתה רוצה להגיד פאו ויקטור, איזה שער משעשע. קצת מזכיר, מבחינת התנועתיות של השוער, שהיה לו קשה לשלוט במהלך. פה זה לא היה המצב, והוא בהחלט מיהר, ואני לגמרי מסכים עם רז, הוא אפילו לא היה צריך לחכות לאחרים, תקדם, תעשה על השחקן, יכול ללכת לבד גם. תעשה על השחקן דריבל, משהו. מה שקורה איתו זה שהוא מקבל פירורים, והוא מאוד נלהב. ורואים את זה שהוא רוצה להספיק. הוא מאוד נלהב לדחוף את הגול, ברור. בחמש דקות הוא רוצה להספיק את הזה, ובסדר, הוא ילמד, הוא יגדל. מי שלא נופל לא גודל. יפה, כן? מי שלא נופל לא גודל? יש משפט כזה או שזה מה שאתה אומר לילדים? טוב, דקה 95,
לא היה 2-0, אז הייתה הזדמנות לעשות 1-1. חבי גלן, דקות ראשונות שלו על קר הדשא, העונה באתלטיקו מדריד, מתקדם בין מפריע פדה, שכבר היה שחוט, מנסה להגיע אליו בכוחות אחרונים, והוא מכניס את הכדור לקוריאה, שלא היה בנבדל. רודיגר ניסה ברגע האחרון לייצר שם מלכודת, ראינו בגרפיקה הזו, היה ממש קו אחד. ברך וכתף. כן, ממש קו אחד, וקוריאה עובר את קורטואה, עושה 1-1, עושה צדק. כן. לך שהמשחק התפתח אחרי שהוא חודש, כן? בשליש השלישי אתה אומר. כן, כמו שכן אומר, זה המשחק חדש, במשחק החדש שנפתח בדקה 68, תדיקו הייתה טובה יותר. זה לגמרי שם, אני מסכים איתך שזה היה ניכר שבלוורד גמור, ובגלל זה אני אומר, אתה לא ביקרת, אתה אומר, אני לא מבקר את קרלו כי זה קרלו, אבל כן היה מקום לכמה וינגה על בלוורד, לדעתי, באחד ה... הוא אמר בסוף. באחד החילופים. הוא לא שיחק 40 ימים, זה היה משחק קשור. ששבע דקות הוא אין לו ברגליים. בדקות האחרונות אני... הוא היה להיכנס עם פרן גרסיה בדקה 90, לא יודע, אני פחות, אני חושב שהוא כן היה לו מקום שם. היה מישהו שצריך לצאת, הייתה עייפות באמצע, ראו את זה, גם בלינגהאם היה עייף. כולם היו עייפים. היה מקום להכניס שם עוד שחקנים, וגם יש לך את ארדה גולר וקמבינגה, זה בדיוק כמו שאתה צריך. אבל שוב, בעיניי הטעות המרכזית היא של רודיגר, אם כבר אתה אומר טעויות. אני אפתיע אתכם. אני חושב שרודיגר, אין ספק שרודיגר טעה. אני חושב שזה לגמרי על טיבו השאר הזה. אני חושב שהוא לא יצא מספיק אגרסיבי לקוריאה, שגם מיליטאו היה די צמוד עליו והפריע לו, זה לא שקוריאה הגיע אליו בניחותה, כן. לאיזה פינה, הוא לא זינק עליו אגרסיבי, הוא לא יצא אליו, הוא פשוט נחת על התחת עם הרגליים קדימה, אולי זה אופציה. ובדיוק, ויש את העניין שהוא איזה 10 דקות כזה אמר שהוא פצוע, כנראה משהו מפסעתי, כן. כי הוא לא יכל לבעוט, אז פה יש לי תלונה לאנצ'לוטי, אם השחקן שלך לא יכול לבעוט, במיוחד שוער, למה אתה לא מוציא אותו? יש לך אחלה שוער על הספסל. למה אתה לא מוציא אותו? ופה זה תלונה מאוד מרכזית שיש לי לקרלו, ובכלל, כן, אם דיברת על ניהול משחק, שוער שלך נפצע, תוציא אותו, יש לך שוער על הספסל, בן אדם לא יכול לבעוט. לא יכול לבעוט, אז אומרים, אז שחקנים אחרים יבטאו 5, אבל יכולים להיווצר מצבים תוך כדי המשחק שהוא צריך לבעוט במשחק שוטף, כן. בדיוק. שדווקא הוא ישתמש ברגל דקה לפני. כן, אז... ברוב של קוריאה, אגב. נכון. כן, אז יש לו אשמה די גדולה בשער הזה. זה נגמר ב1-1, עוד לפני הסיום גם היה את האדום המכוער והמיותר של יורנטה. הזכרנו פה את פדה על רקע העייפות, הוא נבחר ל-MVP בסוף של המשחק. הסכמת עם הבחירה הזו? לא, מודריץ'. אני חושב שמודריץ' היה נתן משחק ענק. רוצה את זה לקוריאה, אז בסדר. אבל פדה ולוורדה זה, תשמעו, הוא הופך להיות אחד של הקשרים השלמים בעולם, הוא מפלצת של שחקן. הוא מפלצת, אבל הוא לא הכי... מפלצת של שחקן, הוא באמת, הוא מדהים, הוא בכל מקום, הוא מלא תשוקה, הוא ענק, באמת, באמת ענק. אתה יודע מה, אני אעצור אותך פה על פדה, כי כל... אני חושב שכל הקישור של ריאל אתמול, באמת, גם צ'ואמני נתן משחק טוב. גם צ'ואמני נתן משחק טוב, הכי פחות ג'וד. או, חיברת אותי יפה. שהשקיע ורץ וזה, אבל חסר לי העם. כל מה שאמרת על פדה עכשיו, אמרת קשר הכי שלם, והוא עושה הכל וכו', זה כל הדברים שהיינו אומרים על ג'וד בלינגהאם בשנה שעברה, ואתמול, לא הזכרנו ג'וד בלינגהאם, הייתה לו החמצה במחצית הראשונה, ממצב לא רע שויניסיוס התחיל, לרודריגו, הזכרנו את זה, אבל הוא שיחק, אמרנו, המערך של השנה שעברה, בלי אמבפה, זה כאילו המערך שציפינו שיוצאים ממנו את ג'וד של השנה שעברה, את ההצטרפות לרחבה, את האיום, שוב, הוא עובד, הוא עושה הכל, הוא לא מאבד כדורים קריטיים, הוא כן שותף בהנעת הכדור, אבל כאילו הקסם, יש גם מריבה. זה נכון. אבל בלינגהאם גם צריך להגיד, בלינגהאם עד עכשיו העונה בלי שער. נכון, זה נכון, אבל לא שיחק כל העונה כמו אתמול. אהבתי שאני עובר לכובע המבקר על בלינגהאם, אבל זה גם נטו כל אפשר לבקר, וברור שהציפייה היא ל-20 גולים, אין מה לעשות, הוא קבע את הרף. לא, אבל אפילו עזוב את הגולים. לא, הוא קבע את הרף, זה ברור. משהו בהכרעתיות אני אקרא לזה באזור הרחבה. אתמול מה שאתה ראית, וזה באמת, סימון אמרנו, היה דברים שהוא עשה מאוד יפה בלסגור את ריאל מדריד. מרקוס יורנטה, הצבא שלו בקישור בחצי הראשון, הייתה גם בגלל זה, וראית איך הוא מטטה לא מעט מהכדורים שלחו לכיוון בלינגהאם, וזה קשה, מרקוס יורנטה הוא בולדוג. הוא מגיע לכדורים ראשון, הוא מהיר, הוא סוגר פינות, וכשיש לך עוד אחד כזה שמצטרף שם לחימנס ולנורמן ורעינית, וזה יותר מדי. בלינגהאם הוא אחד, אז זה, הוא תמיד היה בחיסרון מספרי, כשהוא כבר ניסה לגשת לרחבה, הוא תמיד היה 1-4, 1-3, סיכוי שעושים מול אתלטיקו גול במצב כזה הוא אפסי.
טוב, לא מדברים על זה, אבל אמבפה לא שיחק אתמול. אמבפה. נכון. ואמבפה הוא זה שיוציא, אמרתי לך את זה לפני שבועיים, והשבוע אחרי קיבלנו את הפס שלו לשבוע שעבר עם הגול היפה, של ג'וד לאמבפה, וג'וד יבוא לידי ביטוי ברגע שהוא ישחק את הקדמי הזה, ואמבפה בלפניו. שמה הוא יתחיל לבוא לידי ביטוי, ראינו את זה בבישול. גם אמבפה משחק וגם רביעיית קשרים, כי אחרת הוא יורד אחורה והוא יותר פועל באמצע. נכון. נכון. יש פתרון לזה, דיברנו. שימי את הרדקולר בימין. כן, לא. ויש לך ארבעה, יש רק כביכול ארבעה קשרים, ואמבפה וויניסיוס. כאילו רביעת קשרים עם גולר ועם ג'וד, זה כאילו, זה מתאים מאוד למשחקים קצת יותר רכים, נקרא לזה, כי זה התקפי מדי כביכול. לא, אני לא חושב. גם גולר וגם ג'וד. זה הוא משחק 4-3-3 יותר. זה 4-3-3. זה כאילו יותר ה-4-2-2-2 שראינו שנה שעברה. כן. למה? זה 4-2-3-1. זה 4-2-3-1, קלאסי. כן, אבל גולר הוא לא באמת קלאסי, בגלל זה. ראית את זה נגד... לא קלאסי כנף ימין. ככה נגד הלווס בחצי הראשון, זה המדהים. אתה צריך לדעת איך לשכלל את זה, ואם מישהו שיודע זה אנצ'לוטי. זה פשוט בעיניי. טוב, קצת ענייני השעה, אופק, פספסת פה אתמול, היה מעברון המלפפוניאדה בברצלונה, כי היה שצ'זני, היה ראוי, מה שצ'זני חותם? יש החתמה, מה זה משנה באיזה תאריך אנחנו? גם על נייקי? אז היה קצת נייקי, היה קצת נייקי, היה גם על התלבושת המכוערת של ריאל וכולי, חמי בא היום במחווה עם חולצה ירוקה. טוב, ענייני השעה לא היה יותר מדי, אבל מנדי, אנצ'לוטי יודע במסיבת עיתונים שהוא מעריך חוזה עד 2027, עוד לא יצאה הודעה רשמית, וגם היה דיווח שמחפשים חיזוק, זה הייתי יכול לשים המלפפוניאדה, חבל. הצוות המקצועי של ריאל מחפש חיזוק, שזה מעניין, זה לא משהו שאנחנו רואים שקורה בדרך כלל, בטח לא במהלך העונה. מה זה אומר? הם רוצים להביא עוד איש צוות, גם רצו להביא בחור פחות מוכר מאנגליה, וזה לא עבד בגלל אשרת עבודה וכולי, והם מחפשים עוד מישהו, כן, עוד עוזר לצוות, כי הם מרגישים שהם צריכים אולי רעיונות חדשים וגיוון. אם יגיע מישהו כזה, אז נתפקס על זה יותר, אבל זו ידיעה שהיא מעניינת, וככה רצה במהלך השבוע. אפרופו ברצלונה, יש תאריך לקלאסיקו, 26 באוקטובר, יום שבת, בשעה 10 בברנבאו, יומיים לפני ש... אתה מפסיד לי בהתערבות. צריך להגיד... מה זה? כדור זהב. יפה. עכשיו, איכשהו יצא במהלך השבוע, ש... איך הגענו בכלל להתכתב על זה? אני לא מפסיד לך בהתערבות. אתה לא מפסיד בהתערבות? אני אומר שהדלפה היא שקרית. אוקיי, זה מעניין. יום לפני, ובאמת לא ידעתי, יום לפני הפרסומים על ויניסיוס, איכשהו התפתחה שיחה בקבוצת שדרים פרשנים על הטקס בכדור הזהב, אני אמרתי שלדעתי ויני ייקח, זו לא הרצון שלי, אבל זו דעתי. לרז יש את הדעה שלו שבלינגהם ייקח. נכון, אני אומר שזה, אם באמת העיתונאים... אבל זה כאילו אני הדלפתי את זה, קמים בבוקר על הראשי של המרקה, הודיעו לוויניסיוס שהוא הזוכה, נייקי מוציאה נעליים, תוציא נעליים בצבע זהב, ריאל תפתח עוד חנות מחדש, כדי למכור מוצרים ליומן. אם זה נכון, זו הפעם הראשונה שאני אאמין באמת, שפלורנטינו מושך בחוטים של כדור הזהב. אבל מה עם בלינגהם? הוא רוצה את ויניסיוס כי הוא עכשיו השבע שלו, והוא המותג המוביל, עוד לפני בלינגהאם, הקבוצה הזו מבוססת על ויניסיוס, אנחנו רואים את זה, אם זה מה שקורה וויני לוקח ולא בלינגהאם, אני פעם ראשונה יאמין לקונספירציות שפלורנטינו למה אבל? שם, כי לא מגיע לו לזכות בכדור הזהב, מה למה? לא מגיע לו לזכות לא בכדור הזהב? לא מגיע לו כדור הזהב, לא. רגע, הוא, לא אחד, מגיע לו. הוא אחד מהשניים שמגיע להם? אחד מהשלושה. לא מגיע לו. שלישי זה רודרי או רודרי. כמו בכלל? רודרי, שלוש, ויני, שתיים, בלינגהאם, אחד. מה שבלינגהאם עשה בעונה הקודמת, כל החלק הראשון של העונה, זה היסטורי, הוא סיים את זה עם ליגת אלופות, אליפות ספרד, הוא הגיע לגמר של היורו, ויני פישל בקופה, בענק, הוא לקח אותו בכל מדד אפשרי, אולי באיזה גול או בישול אחד הוא מוביל עליו, לא מגיע לויניסיוס כדור הזהב, ואתה מוסיף את הפקטור של ההתנהגות שלו, זה לא הדוגמה שאתה רוצה לבחור. אז מתפרץ פה לדעת פתוחה, גם אני וגם אורי במהלך כל השנה, מסכימים שבלינגהאם צריך לזכות, זה שזה הולך לכיוון של ויניסיוס. אני הלכתי להתערבות, אמרתי לרז, יהיה לי פה ווין ווין, או שזוכה מי שאני חושב, בלינגהאם, או שרז מפסיד ומזמין אותי לארוחה, אלה האופציות. אם אני צריך לבחור, אני בוחר בלינגהאם. אם אני עיתונאי ויש לי, אני בוחר בלינגהאם, אבל אני חושב שיש גם היגיון מבחינת ויניסיוס, שהוא שחקן הכרעה יותר מבלינגהאם. הוא היה שם ברגעים הגדולים, בכל הנוקאוט בצ'מפיונס, הוא היה מאוד
מאוד דסיסיב. אתה יכול לבטל את התרומה של בלינגהם לאיך שעברת את סיטי. אתה לא יכול לבטל. אתה יכול לבטל את התרומה שלו עם הבישול. אבל אתה יודע איך זה, בסוף הולכים לשחקנים ש... אני אגיד לך יותר מזה. לצערי אני אומר את זה. אם סיטי הייתה זוכה בצ'מפיונס עונה שעברה ולא ריאל מדריד, אז רודי צריך להיות בכדור הזהב. רודי שעשה גם יורו וגם צ'מפיונס. אז הכי קרוב לדבר הזה, זה בלינגהם. מה שמוזר זה שקצת מגמדים... אז נלך שנה אחורה... ובטריפל אהלנד היה צריך לקחת ולקח מישהו אחר. לא, לא, למסי לא הגיע כדור הזהב, הנה, אין לי בעיה להגיד את זה גם. לא הגיע לו כדור הזהב. זה קופה אמריקה למשהו שהוא משמעותי. כן, פתאום זה היה משמעותי. פתאום הקופה מאוד חשוב. היה את המונדיאל. טורניר של 9 נבחרות. מונדיאל זה שנה אחת אחרי זה, זה כדור זהב אחד אחרי זה, אבל לפני זה עם הקופה הוא לקח, ועכשיו כשוויני, שוב, נתן במשחק אחד צמד בקופה אמריקה, אבל ברזיל כברזיל לא הצליחה, ואפו, והוא גם קיבל, אפרופו כרטיסים, הוא גם קיבל אדום מיותר על שני צהובים חסרי אחריות מבחינתו בתור הכוכב של הנבחרת, ועוד שבלינגהם, אגב זה ברור שבלינגהם גם בישל בגמר של היורו, ואם האנגליה לוקחת את הגמר, אז אף אחד לא היה... בונה, אם אופה לא מסקת עם החוקים במשחק הזה עם קוקוריה, אז הם גם לא עולים לגמר, בואו נדבר גם על זה. זה יודע, הכל בסדר, לבלינגהם הייתה עונה מדהימה, שלא תחזור לקשר בעמדה הזו לעולם, ומגיע לו על העונה הזו לקבל כדור זהב. איפה הוא דיסקה שוב בכדור זהב, הוא יהיה מועמד להיות ראשון? איפה? איך, אם הם בפה עכשיו בקבוצה שלו, איך זה יכול לקרות? איפה זה יקרה? אגב. לא יקרה, וויניסיוס אגב אולי כן יקרה. אני ארחיב את זה קצת. בלינג גם לא. כי אם לא היד של קוקוריה, וגרמניה עושה את הזה, אז מבחינתי קרוס זה כדור הזהב. יכול להיות, הרבה דברים היו משתנים. הרבה דברים היו משתנים. דבר אחד בטוח זה שאתה תפסיד לי בהתערבות. אם ההדלפות נכונות, אז שוב, אני אתחיל להאמין לראשונה שפלורנטינו בוחש. למה? אבל מה הקשר? מה קשור ההדלפות לפלורנטינו? אומרים שפלורנטינו ולפני כן אנשי ברצלונה הם אלו ששולטים באמת, מושכים בחוטים של כדור הזהב. וואלה. כן. טוב, בסדר. זה היה קונספירציה, אין מה לעשות. אגב, רק שחקנים של, טוב, ממסי לקחה, זה היה בתקופה שלו. מסי ורונלדו היו צריכים לקחת כמעט כל שנה, או זה, או זה. זה נכון, אבל כשזה לא היה, כשלא היה הם, היו בחירות. בדיוק. יש מספרים, ויש זה, שבמידה ובאמת ויניסיוס יעשה את הכדור זהב, לקחו שחקנים, עידן שלפני קריסטיאנו מסי, כל אלה שזכו, קקה, רונלדיניו, כל השחקנים, שערוריית נדווד. וויניסיוס מעל כולם. אלה המספרים, זאת אומרת, כן. התקופה של מסי... באחריות אני אומר. לא נכון, בעונה שבה נדווד שדד את כדור הזהב, תבדוק אותי, להנרי היו מספרים הרבה יותר גבוהים מויניסיוס. אופה, נגעת בנקודת הנרי. אני מדבר על אלה שזכו, אני לא מדבר על... אומר בהשוואה למי שזכה. זה זכה. אוקיי, בסדר. נדווד זה גם היה שוד. לא פוגע לך בהנרי. נדווד זה גם היה שוד. כי אנשים גם אומרים, מה זה, 20 שערים, 20 בישולים, זה מספרים של כדור זהב. כן, זה מספרים של כדור זהב בעידן הנוכחי, אלא אם נחריג את הלנד, שיכול לתת 2,000 גולים, ואולי הם בפה. פנומנו עשה כדור זהב על המונדיאל עם עונה של איזה 16 שערים בליגה או משהו כזה, מספרים זניחים לגמרי. אבל אגב, עונת הבכורה שלו בברצלונה הייתה פסיכית, של 40 ומשהו שערים ב-40 ומשהו משחקים. היו את הימים האלה. הלנד עשה עונה של 50 גולים ו-20 בישולים, אז אתה יכול להגיד שהוא לא מגיע לו כדור זהב, זה בסדר, אבל פה שזה צמוד, לסיכום הדיון, כשזה צמוד ככה במספרים, כולנו במסכימים שלקשר הרבה יותר קשה לעשות את המספרים של ויניסיוס. אז אם קשר הגיע למספרים של ויניסיוס, בעיניי הקשר צריך לזכות. כן. אנחנו מוסיפים את טורנירי הקיץ שתמיד מקבלים כזה איזה אקסטרה. בסדר, אבל זה לא מופרך אם ויניסיוס יזכה. בוא לא נהפוך את זה. לא מופרך אבל מרגיז. לא מופרך אבל מרגיז. בסדר. טוב. ואני אין לי בעל שלם לך המבורגר ולקחתי את זה באהבה, כי אני גם רוצה בעצמי לאכול. טוב, נחכה עוד קצת. אתה רוצה להגיד משהו על ורן שפרש במהלך השבוע בתור מי שנהנה ממנו תקופה? החלמה מהירה, הוא נפטר. לא יותר מדי, אין מה, חווינו את הירידה מאוד גדולה שלו עוד בריאל מדריד. זה מזכיר קצת את כל העוזבים את ריאל והדרך ברורה. מאוד מוחשי כל הירידה שלו, ופלורנטינו זיהה את זה והצליח לקבל אחרי הירידה 50 מיליון מהפרמייר, ולסדר לוורן את הפנסיה הנחמדה ככה מיונייטד. בסדר, הוא היה שחקן מאוד משמעותי בריאל, לא הרבה שנים, היו לו 5-6 שנים שהוא היה ממש עוגן מרכזי. בסדר גמור. בקטע הזה של להיפטר מכוכבים, פלורנטינו בזה הוא גאון, אין מה לעשות. מה עם רמוס אגב? אמרת לי בשידור לפני כמה ימים... היה לו הצעה ב... מהאיקה אתונה. היה לו זמלק במצרים, היה לו דברים מאוד מוזרים. הוא גם יפרוש בסוף, אין לו איך... כן, אתה חושב שרמוס יפרוש? אין לו איך לצאת טוב מהאירוע הזה, לא? מה, יחסק במצרים עכשיו?
לא יודע, איך הוא לא מוצא את עצמו באיזה MLS? יגור בקהיר. העלינו פה כל הזמן בחצי חיוך, אולי ריאל, אולי ריאל, זה לא יקרה. א', הוא לא הולך ל-MLS כי יש עניינים של שכר. וגם אין חלון שם כרגע. הוא לא רוצה כנראה לחזור להרפתקה. השחקן חופשי צריך חלון? כן, ב-MLS כן. וגם הוא מוגבל מאוד בתקרת כסף, כי עשו שם חוקים ביום שאחרי מסי וכל החברים שלו מברסה. לאיפה הוא ילך? מה, ליוון? אני שואל באמת, זה מה שאתה רוצה בגיל 39, איך תחיות ביוון עכשיו? מפרוש, אין לו מה לעשות לדעתי. טוב, אולי יש לנו פה פרסום ראשון, נראה. טוב, משחקים הבאים של ריאל יש שניים קרובים, הראשון יום רביעי ערב ראש השנה ב-10, מחזור שני של ליגת האלופות, במחזור הראשון ריאל כזכור גברה לשטוטגרט, הפעם היא יוצאת לצרפת, להתארח את סליל, ליל שסיימה רביעית בעונה שעברה בצרפת, עלתה דרך הפלייאוף לשלב הליגה של הצ'מפיונס, במחזור הראשון, צריך להגיד, הם הפסידו 2-0 בחוץ לספורטינג ליסבון, בליגה כרגע, מקום 50, 10 מתוך 18 אפשריות, חזרו לנצח שלשום בליגה מול לאבר הקטנה, אחרי שלא ניצחו שלושה משחקים ברציפות, כרגיל, גם אם אתם עוקבים אחרי ליל או לא עוקבים, ג'ונתן דיוויד, כמו בשנים האחרונות, הוא מלך השערים גם העונה בינתיים, 5 שערי ליגה, יש גם את סגרובה הקוסוברי עם 3 שערים, שהזכרתי אותו גם כי זה כיף להגיד קוסוברי, יריבה לחשוש ממנה? בחוץ? זה הזמן להזכיר, אגב, שבחוץ ריאל מדריד שיחקה עונה 4 משחקים, והיא ניצחה רק אחד. בשיטה החדשה אין לי מושג מה המשמעות של לאבד פה נקודות. אנחנו לא יודעים לאן זה הולך, מה יספיק לעלות, מה לא יספיק לעלות, הסימולציות זה נחמד, אבל אין לנו באמת את ה... תראה, על פניו ליל ברשימת המשחקים היא לא מהחזקות. הם יעמדו, ליל יעמדו נמוך, יעשו בונקר, ינסו לרוץ על דיוויד, על המהירות שלו. האם זה מסוכן לריאל מדריד? בעומס שיש עליה כרגע, כן. זה מסוכן, היא יכולה לאבד פה נקודות. חמי, איך אתה רואה את זה מבחינת... אני חושב שבפורמט הזה דווקא אין לקבוצות מה עכשיו להתבנקר, כאילו בואו תשחקו כדורגל, יש לך 8 משחקים שחק, מה יש לך להפסיד כבר? במיוחד שאתה קבוצה כמו ליל, ולא שאתה תגיע עכשיו לחצי או ל... לא, אבל יש... נסה לשחק וזה גם ליגה צרפתית, יש משמעות... קבוצות שמשחקות כדורגל בדרך כלל? לא, יש משמעות, זה לא נכון מה שאתה אומר, יש משמעות כסף, כל מקום שווה כסף, והרבה. זאת אומרת, יש הבדל בין 19 ל-20 בצורה משמעותית, ובין 12 ל-20 זה בכלל פערים של כמה מיליונים. אז יש פה משמעות לכן לקחת נקודות. לא, יש משמעות, אני מסכים, אבל הכוונה שלי שיש לך 8 משחקים, כאילו לחשוב כבר במחזור השני על בונקר. זה משהו ככה מנים חושבים, זה לא... זה אנחנו מכירים. נראה שאני רואה שם, לא יודע, ליגה צרפתית, בחוויה שלי, משחקים מאוד פתוח, מאוד התקפי, מאוד... זה מאוד מונקו ברסה לדעתי בסיפור הזה. קבוצה מאוד פיזית. היא אדום בדקה עשירית. יכול להיות, פיזית מאוד, כולם שם ענקיים, התמודדות לא פשוטה, יש פה עניין פיזי גם של ריאל מדריד, שמן הסתם העומס פה הוא דרמטי, הוא מן הסתם יעשה רוטציות, הוא לא יכול להמשיך לסייק. אז בוא נדבר על זה, א', אנחנו לא יודעים אם קורטואי ישחק או לא, הוא לעבור היום בדיקות, יכול להיות שנראה את לונין, כמה וינגה יכול להיות שהוא יחזור, אנחנו לא יודעים אם הרכב או לא, עדיין אין אמבפה, מה מבחינת ההרכב ומבחינת המערך? הספסל אתמול, בוא נדבר על הספסל, מי שכן היו קשירים זה לוקאס, אנדריק, פרן גרסיה, גולר, קמווינגה, ואז אחר כך יש לך את חקובו, ויכו שצריך עוד בליגת לאומית בישראל, פרן גונזלס ולונין, זה הספסל שלך אתמול, אז אוקיי, אז לוקאס ישחק, בסדר, הרדה גולר ישחק, בסדר, פרן גרסיה, זהו, מה יש לך עוד לעשות? כן, הרוב... מה יש לך עוד לעשות? אין. ברמת המערה. אין, הם פצועים. הם פצועים, אין לך. עד יום רביעי, אתה יודע, ינוחו, יעשו קצת אמבטיות קרח, הכל בסדר, לא עכשיו רוטציות... כן, אבל ראינו הרכב שעולה במערך מסוים, בסגנון משחק מסוים, במגרש חוץ קשה, כדי להשיג תוצאה. וכשאתה פוגש את ליל, שהיא כאילו יריבה נחותה יותר, וליגת אלופות, עד עכשיו הוא עלה תמיד ב-4-3-3 שלו במשחקים הגדולים, נקרא לזה הסופר קאפ והמשחק נגד אטלנטה, ונגד אטלנטה והמשחק נגד שטוטגר, אתמול הוא לא יכל, אני לא בטוח אגב שהוא לא כן היה עולה ב-4-3-3 אם היה לו את אמבפה. אם הוא מאמין באמת שהוא יכול לשים את אנדריק עכשיו, אז יש לך פה פתח לרוטציה, אם לא, אז יש לך פה פתח ל-2-3 שינויים, זה לא מעבר, בסדר. בווינר, ליל 5-40, טקו 4-10, ריאל מדריד 1-45, טקו 4-10 זה מספיק מפתה כדי ללכת על זה? איזה ליל עם פלוס 1? לא התעמקתי עד כדי כך. אם יש ליל עם פלוס 1, הייתי עושה טקו בליל פלוס 1. הבנתי, שריאל תנצח בגול? כן. ליל זה לני יורו, לא? זה היה לני יורו. עכשיו הוא הצטרף למחלקה הגריאטרית של ורן ויונייטד. אז שווה? אתה אומר... לא, זה לא מופרך, כן? אבל אני חושב שריאל תיקח את זה בגול.
ריאל תיקח את זה בגול, אז זה 1.45, ויחס אחר שאתם מוזמנים לבדוק על הפלוס 1. שלושה ימים אחרי זה, כשריאל חוזרת מצרפת, חוזרת לספרד לברנבאו, לארח את ויה ריאל, המשחק שיוציא את ריאל לפגרת הנבחרות, ויה ריאל כבר הספיקה, צריך להגיד, להתאושש מהתבוסה לברסה עם ניצחון חוץ על אספניול, הלילה היא גם מול הספלמס, יש לה כרגע 14-21 נקודות, היא כובשת בממוצע שני שערים למשחק, וסופגת שניים במשחק, ולמרות שהיא הובסה 5-1 על ידי ברסה, צריך להגיד, זה גם היה יכול להיגמר ב-4-4, היא יכולה להקשות על ריאל כשזה בחוץ, כי ריאל לא משחקת, בניגוד לברצלונה, ששיחקה שם עם קו הגנה על גבול המופקר, והמסירות של בעינה חדרו את זה כמו סכין דרך חמאה, ריאל זה סגנון משחק אחר. סיפור של ויה ריאל הוא פשוט, אותה קבוצה שבכל רגע נתון העונה תהיה הכי רעננה על הדשא, אין לה אירופה, יש לו סגל עצום, הוא תמיד יש לו את השפן שיכול לשלוף מהכובע ולהפתיע, הגנתית הם לא טובים, ראו את זה מול ברסה, זה צועק, המרכז הגנה שלהם קטסטרופה, יחד עם זאת מול ריאל מדריד נטולת אמבפה, אתה יכול גם לזייף טיפה במרכז שלך, יכולים, אני חושב שריאל מדריד יכולה לאבד נקודות מול ויה ריאל, ואני לא אופתע אם יש שם תיקו ניצחון של ויה ריאל. כן, זה בשבת? להפתיע אותי. כן. בשבת ב-10, שלושה ימים בעצם בין שני המשחקים. אני חושב שאם המשחק היה בסרמיקה, הייתי נוטה יותר לויה ריאל. שוב, אחרי מה שברסה עשתה לה, אז כאילו הוא קל להגיד טוב, הם פירקו אותם וכולי. כאן כרגע הכי חם בספרד זה היוסף פרס. היוסף פרס, נכון. והשילוב שלו, בעינה, שהוא מדהים, אגב, ובעינה, חוזר, פוגש את פדה ולוורדה, אפרופו הסיפורים מן העבר. הנפגשו מאז. כן. איך בעינה בויה ריאל זה מדהים בעיניי. איך הוא עדיין שם? כי לספרדיות הגדולות, ריאל מחפשת יותר את הקשרים הפיזיים, ברצלונה מחפשת את הכסף, לאטלטיקו הוא היה יכול מאוד להוסיף, אבל הם הביאו גלגר. שם אותו היום בברסה ובצד שמאל, קל, שם אותו בצד שמאל היום בברסה, חלום בשביל ברסה. כן, הוא שחקן מעולה, העניין הוא שריאל לא תייצר שטחים לוויה ריאל כמו שברסה יצרה לה. כי ריאל היא לא קבוצה כזאת של קו הגנה כל כך גבוה. בברנבאו? להפך, היא תחפש לדעתי, גם בברנבאו, גם בברנבאו. לדעתי הם יחפשו... כמה משחקים כאלה שידרתי של כדורים ארוכים ורצים תמיד מול שניים, אחד מול שניים. כמה פעמים זה קורה בכל משחק בית כמעט. לדעתי אנחנו נראה, דווקא שם אנחנו אולי... לא, אני חושב בבית דווקא... חשבתי אולי כן שם נראה את ה-4-3-3. אתה לא תראה לדעתי את הרכב הכי חזק שלהם גם נגד ויה ריאל. לא. אחד אבל הם ינוח. אני לא חושב שהוא ילך לליגת אלופות. ומי יפתח במקומו? אנחנו מתחילים במשחק הכיסאות. יהיה צ'ואמני בלם. כן, אני חושב שבליגת אלופות הוא יהיה מיליטאו ורודיגר, ואז אחד הם יצטרך לשחק נגד ויה ריאל או לפתוח בהרכב. אז אתה כן תראה את משחק הכיסאות הזה של צ'ואמני. שוב, אני מניח שבאחד המשחקים קרבחה לא יפתח, השאלה באיזה, באחד מהם מנדי לא יפתח, השאלה היא באיזה, לונין, קורטואה, בוא נראה לאן זה הולך. יש פה אילוצים של עומס, תחילת עונה זה גם הגיוני, כן? אנחנו תמיד יודעים שריאל מדריד היא בסיס שלה בפברואר, אז זה לא כזה מופרך שהיא תאבד נקודות. היא אמורה לנצח, כן, אבל ויה ריאל, קבוצה עם איכות מאוד מאוד מרשימה בחלק הקדמי. תחושה שלך. קבוצה שבאה לשחק כדורגל. זה נכון. זה טוב לריאל. כן, בדיוק בגלל זה אני חושב... לריאל. שוב, זה משחק שריאל בהחלט יכולה לספוג, ובטח למול ההתקפה של ויה ריאל, ואנחנו רואים שההגנה של ריאל היא לא הרמטית בלשון המתה, נקרא לזה, אז ויה ריאל תכבוש שם, אם הולכים אפרופו הימורים שהם אחרים בווינר, עוד אין לזה יחסים, אבל כמות שערים, זה יותר לכיוון השניים, שלושה או ארבע פלוס אפילו, כאילו זה אלה האזורים. משחק של ארבע פלוס. זה לא הדרבי שראינו אתמול. 3-2, 2-2, כן, זה שם, זה באזורים האלה. תן לי את התחושה שלך מתוך 6 נקודות. 6. אתה אמרת שיכול להיות גם... לא, ריאל, יכול להיות 2. ריאל תנצח את ליל, ו... אני צריך, אני גם אלך עם 6, למרות שאני מאמין בויה ריאל מאוד, אבל יאללה, אני אזרום, כי זה ברנבאו בסוף. כן. 6, אני גם הולך, שוב, התחושה שזה יכול להיות 4, זאת אומרת ש4 לא יהיה מופרך. גם 2. לא נראה לי גם שיש. גם זה לא מופרך מדי. לא, אם הם מאבדים נקודות בליל, לא אז אתה אומר בליגה, כן, שוב, אפשר למעוד נגד ביירה. כשהסגל שלך כל כך קצר, הפערים לא כאלה גדולים. הסגל שלך קצר, לא יעזור כלום. כרגע הסגל חסר 5 שחקנים. משמעותי. משמעותי מאוד ברוטציה. טוב, אז נאחל לריאל הצלחה בשני המשחקים האלה. אנחנו נהיה עם פרק אחרי המשחק נגד ויה ריאל. ואז חמי, אופק, כל מי שהזין עוד שפה, תודה. שיהיה שבוע שקט ובטוח כמה שניתן, שתהיה לנו שנה טובה עם כמה שיותר בשורות טובות. ונשתמע בפרק הבא. ביי ביי.